חברים, כאן מר שיבולת, ואנחנו בעצם משחקים באמונג אס. איתנו היום יש את אנה, בן קיסר, גבי גבות, קווין רובין, נונסטופ גיימינג, סאפסאפ, תראה שאני מושג מי זה סאפסאפ, זיגי, עידן אין דה גיים, פודי, ואני. אנחנו עושים את גרסת היוטיוברים, הולך להיות סופר מגניב. כאן שיבולת בחדר העריכה, נוחותכם, עשיתי כמה דברים בסרטון הזה. דבר ראשון, מצד ימין, אפשר לראות את הרשימה של השמות, כשמישהו מדבר, השם שלו יזהר. בנוסף, בגלל שאנחנו בדיסקורד ואני לא בעצם יכול להסביר לכם מה אני חושב, שמתי את הכיתוב הזה. הכיתוב הזה הוא בעצם המחשבות שלי, ולמה אני עושה את מה שאני חושב שאני עושה. משהו נוסף, פתחנו חדרי אמונג אס בשרת דיסקורד שלי, אז אתם יכולים ללכת למטה ולהצטרף. אני ממש אשמח אם תוכלו לשים לייק לסרטון הזה, השקעתי בו ממש, ובאמת היה סופר כיף עם כל היוטיוברים. תהנו. כן, לא מושג. יאללה, מיוט, אוקיי, סבבה. זה כרגע אני... וואו, אוקיי, זה הולך להיות מגניב. סבבה, אנחנו רוצים ללכת ביחד. אנחנו הולכים, ואני הולך כאילו לקומז. לא, אני רוצה ללכת ל... אוקיי, עכשיו בואו נעשה כאילו אנחנו הולכים אל הריאקטור, והיינו כרגע בסטורג'. ריאקטור, ריאקטור, ריאקטור. גבי, אוקיי. סבבה. תנו לי לדבר, תנו לי לדבר, תנו לי לדבר, לא להתפרט, בבקשה, כפרה עליכם. נונסטופ רצח את מיכאל מול הפרצוף שלי למטה בשילדס ונכנס לוונטה. אוקיי, זה קיסר. מה, רגע, תן נונסטופ לדבר. תן לנוסטופ לדבר. רגע, אז למה לא דיווחת על הגופה? לא דיווחת על הגופה. כן, לא היה לך קיל, לא היה לי קיל דאון, כאילו. כי פחדתי שתצא מהוונטה, לאן הוונטה מובילה? מה זאת אומרת? קיסר, יש קול דאון, זה לא עובד ככה. לא חשבתי על זה, אתה צודק. קיסר, זה הדבר הכי חשוד ששמעתי. אני מאמין לקיסר. רגע. הוא רצח מול הפרצוף שנכנס לוונטה, מי היה בקצה של הוונטה? אז למה לא דיווחת על הגופה? כן, לא... רגע, שנייה, אבל תפסיקו לצעוק. אני רוצה להגיד משהו, יש לי הרגשה שזה נונסטופ. אני לא יודע, אני הולך עם קיסר, ונונסטופ ישר איגן על עצמו, אז אני אומר, חברים, די... כי הגנתי על עצמי ישר, אתה בא לבשר. רגע, אפשר להפעיל מוח, נונסטופ, איזה משימות עשית? עשיתי קומיוניקיישן. קומיוניקיישן, מה זה אומר? מה שאתה בקומיוניקיישן? עשיתי שם, מה זאת אומרת מה עשיתי ב-communication? איזה משימה עשית? הוא מגמגם. אני לא זוכר. אז זה נונסטופ. קיסר, איזה משימות אתה עשית? קיסר, איזה משימות? אחי, הוא רואים את זה, הוא רוצה לחול הפרצוף שלי, לבנטה. קיסר, איזה משימות אתה עשית? הצבעתי נונסטופ בהצלחה. רגע, קיסר, איזה משימות אתה עשית? בוא נראה איזה משימות קיסר עשה. הלכתי עכשיו לשם, באתי לעשות משימה. קצת חשוב, הוא לא מצליח להגן עליו. באתי לעשות בנביגיישן את המשימה, ואז היה את הקריאה. תקשיבו חבר'ה, קרה פה את הדבר הכי מוזר שלו בחיים. הלכתי מיכאל. הוא ראה אותי רוצח ולא דיווח על הגופה. אח שלי, אבל אתה לא יודע איזה משימות עשית בקומיוניקיישן. גם הוא לא יודע איזה משימות הוא עשה. לא, אבל אתה אומר שעשית ואתה לא יודע איזה. לא, עידן, אבל אם אתה רואה גופה, אתה לא הולך לכפתור. נכון, זה לא עובד ככה. אבל נשמע לי הגיוני שקט כנראה. כשהוא הלך לכפתור רק מצדיק אותו יותר, אחי. לא, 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 קיסר. תקשיבו לי פעם אחת בחיים שלכם, אפשר לסיים את המשחק הזה. קיסר, איזה משימות עשית? אני אומר לכם, הלכתי לנביגיישן לעשות משימה, ואז היה את הקריאה. איזה? אני ומיכאל הלכנו ביחד, יד ביד. אבל איזה משימה? מיכאל ירד למטה במקום ללכת שמאלה. אני מאמין לקיסר, סטורי, אני הצבעתי לנו. אני מצביע לקיסר, אני לא חושב. אנחנו יכולים לקחת את הסיכון, אנחנו יכולים. אני לא יודע אם זה קיסר, אבל זה מאוד מאוד מוזר. אני חושב שזה קיסר. We love you all. תצביע לי! אני הצבעתי לך, למה אתה לא מדווח על גופה? נגיד, למה אתה לא מדבר? מיוט, יאללה, מיוט. מיוט, ביי, נונסטופ. הלבן נשאר. אוי, נונסטופ. זה פדיקסול. נונסטופ, הרג אותי. מה הקשר? הרג אותי כל הזמן. הרג אותי, אלוהים. בואו נלך לפה. תאמת שנונסטופ בתור ספורט הוא מצוין, שזה סבבה. אין עם זה יותר מדי בעיה. אוקיי. סבבה, אז בואו נלכת פה. נונסטופ אחי, שומעים אותך רק אומר. איזה טיפול. אבל היה מצחיק, היה מצחיק. איך אמרת? איזה פשע. איזה חמוד נשמעת, התחלתי לחבב אותך אחי. כן. מה קרה? אוקיי חברים, אני יודע מי זה בוודאות.
אבל רגע, אתה לחצת על הכפתור? לא, נכון? אני לחצתי על הכפתור כי שמעתי אותו אומר איזה וסה וזה כבר היה בדוק. בדוק מהול חתום. אבל העיפו אותו כבר. וואי, מי שלחתי? רגע, אני יכול לדבר, אני יכול לדבר. מה קורה פה? אני יכול לדבר שנייה, תקשיבו. זיגי מאוד חשוד בעיניי, הוא פעם שנייה רודף אחריי, ואם לא הייתם לוחצים על האמרג'נסי, אני הייתי לבד בנביגיישן, הייתי בטוח זהו, אני מת. אני ראיתי. מה את ראית? רגע, אנא. אתה מצוקה כזה באוטו? אפשר לדבר מסודר, נונסטופ, אתה מת, נכון? די, חברים, תנו לי שנייה להסביר. אני ראיתי את קייסר עושה משימה בוודאות. אני ראיתי את פודי עושה משימה בוודאות. אני כרגע עקבתי אחרי ובדקתי. פודי לא בטוח, קייסר ראיתי אותו עושה משימה ומצליח אותה. מינדה וקווין עכשיו היו לידי, עשיתי משימה, לא יודע מה. אני אומר, אני חשבתי שזה קייסר, אני אומר עוד פעם, אני אומר או אנה או זיגזג, תודה רבה. תפסיקו לעשות קצס אבל, די לעשות קצס, תקשיבו. אתם צורקים קצס אבל. אתם סתם צורקים, אתם סתם אומרים שטויות, סבבה. גבי, אתה יכול להסביר לי למה שאני לא ארצח אותך עוד לפני אמרג'נסי? אתה יכול להסביר לי כי הייתי לידך פשוט. נכון, היית לידי בהתחלה שעשיתי את האפלוד, לא היה לך את הקיל לקולדאון כי זה היה ממש על ההתחלה, ואז הלכתי ללייטס, הלכתי לנביגיישן, היית ככה קרוב ממני, ולא הצלחת לראות כי אתה אמרג'נסי. אני לא אומר שזה אתה, לא, אני לא, היית רחוק. רגע. חבר'ה, שנייה. רוגע. זיגי, אני לא רוצה להצליח. זיגי, איזה משימות עשית? אני עשיתי בוויפונס, שברתי שם סלעים בכיף שלי, הלכתי, ירדתי לנביגיישן, וראיתי את גבי החמוד. זה הכל, מה אתה אומר? אני לא רוצה להצביע לך? אני לא אמרתי שאני רוצה להצביע לך. אוקיי, היה לי בהתחלה בקפיטריה משימת דאנלואוד, הייתי עם אנה שם. הלכתי עם אנה, לאדמין, עשינו שם עוד פעם דאנלואוד, סבבה? אוקיי, זה הכל. איזה משימה נשאר לך? טוב, תעשו סקיפ. איזה השמות שטופיות. תקשיב לי טוב, קייסר. לא זה. אתם עושים סאס, פשוט יהיו ערניים. אני הלכתי זיגזג. מיוט. אני אמרתי. שקי. פילתי הסיכוי היחידי לנצח בדבר כזה זה עם אוקסיג'ן, למה... כאילו, אין לי יותר מדי מה לעשות יותר. A few moments later. כן. למה אמרג'נסי? למה קווין? אוקיי, חברים, אני אגיד לכם את האמת, אתם רוצים תלכו איתי או שנעשה סקיפ הכי מהר שיש, אני אומר לכם בוודאות. נתקע לכם גם? תגיד לי זה זיגזג, תגיד זה זיגזג, נו. זה זיגזג. נתקע לכם? נתקע לי המשחק. לא, לא, נתקענו. תן לי שנייה, אפשר לדבר? כן, בבקשה, זיגזג. ואני חוזר אחורה, למה גם אתה וגם קייסר מפחדים ממני? מה, אני ארוג את שלושתכם בטריפל קיל? מה, זה פורטנייט ולא ידעתי? לא, אבל פשוט אתה אין לך מה לעשות, כי שלושתנו יהיו מאחוריך, אז אתה לא עושה כלום. נכון. טוב, בוא נעשה סקיפ, זה לא רלוונטי. חבר'ה, לי נתקע כאילו, אני... שנייה, לפני שאתם עושים סקיפ, שנייה. הלכנו, אני, קווין, אנה וזיגזג, זיגזג הוביל, סבבה? הוא הלך לעשות איזה משהו שהיה קריאה, עוד לפני שהייתה קריאה. נכון. הוא הלך לכיוון של הקריאה בפני שהייתה קריאה. בוא נפתח על המים, אחרי זה, תסתכל בשידור, סבבה? תסתכל בשידור, איך אני צוחק עליכם? יאללה, תעשו סקיפ בבקשה, קדימה. אי אפשר לעשות סקיפ, עידן לא יכול לעשות סקיפ, אז בכל מקרה. אני לא יכול, אני מצטער, כאילו, נתקע לי. אז אנחנו פה נהיה 80 שניות. זה קרה לי בחיים. אז מה איך אמרו לכם היום? אם אני אצא זה... זיגי, אצביע קווין. מה כואב לך? גבי אומר שזה אני, קייסר הולך עם קווין, קווין אומר שזה אני, וזה לא אני בכלל, זה מעניין. אני לא מצלחתי אף אחד, אני לא מצליח, אין לי את הקולדאון, הם כל שניה עושים אמרג'נסי. יש להם עוד אמרג'נסי? כן. איך זה עובד ככה? זה לא הגיוני אפילו. בוא נשים פה לייטס. בוא נלך עם פודי. 6. 5, אוקיי, כולם פה עשו לייטס, סבבה. איך זה פה? יש פה את קווין ואנה. סורי קווין, זה חייב להיות ככה. אני הייתי ליד האלקטריק, הדלתות היו סגורות, אמרתי אני אחכה שהדלתות ייפתחו, הם נפתחו, היה שם גופר, כנראה הוא השתמש בוונטה. אוקיי, אז שנייה רגע. היה שם? קייסר היה איתי, שנייה רגע, קייסר היה איתי, שיבולת איפה הייתה? אני הייתי בסטורג'.
היית בסטורג' פודי, איפה היית? לא בסטורג'. לא נכון, היה באלקטריקל, אני הייתי בוויבלנד. רגע, שיבולת, איפה היית בסטורג'? מצד ימין למטה, במקום שאתה מוציא את העלים. בסטורג', זה לא נכון, אני הייתי שם בסטורג', לא היית שם. זה שיבולת. הוא היה באלקטריקל. גבי, אתה ראית שאני באה לכיוון הסטורג', נכון? אני הייתי בוויפנס, אחי, עושה משימה אחרונה. טוב, בוא... איך בוויפנס, איך בוויפנס אתה אומר לי שהייתי באלקטריק? רגע, ראיתי אותך באלקטריקל. אחי, וויפנס, אני הייתי, אני ראיתי אותך גם באלקטריקל, אבל וויפנס זה בצד השני של המפה, עד שהגעת לשם, אני הגעתי לסטורג'. זה שיבולת. שיבולת. איך זה שיבולת? איך? לא, לא, רגע, בסדר, יכול להיות, שנייה רגע, אבל מה פודי עשה בוויפונס והוא אומר שהוא באלקטריקה לפני שעה וחצי הוא היה שם? תקשיבו לי טוב, תקשיבו לי טוב, הוא רגע אמר שהוא בסטורג', אני הייתי שם, גבי ראה אותי באה משם, נכון גבי? תאשר? אבל איפה היית בסטורג', כן, אבל איפה היית בסטורג' בדיוק? הייתי בכל הסטורג', בדיוק רצתי. מה זה בכל הסטורג'? אני הייתי מצד ימין למטה. יש לי רעיון יותר טוב, תקשיבו שנייה. גבי, בא מלמעלה העפנו את נונסטופ, כולם יודעים שהוא הרוצח. נשאר רוצח אחד, אנחנו שישה אנשים, בוא נלך ביחד חמולת יוטיוברים. נסיים את המשימות. אני סיימתי את המשימות. גבי, גבי. בוא נלך גוש אחד. גבי, מאיפה היא באה? היא באה מלמעלה או מלמטה? תקשיבו לי עכשיו, תקשיבו לי עכשיו. אנחנו לא חייבים להצביע. סתם. איך יהיה דאבל קיל אם יש רוצח אחד? אנה זורקת דברים לאוויר. אבל נונסטופ הוא רוצח כבר. אנחנו יודעים שנונסטופ הוא הרוצח, אנחנו לא צריכים להצביע. את סתם גורמת לנו לרצות להצביע. אין סיבה לך. סקיפ. סתם עשיתי... לא הבנתי, אנה זאת אנה וקיסר ופודי. זה לא אני. טוב, יאללה, מי הוא עתיקי? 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 זה היה קרוב. אוקיי, בואו נלך לנביגיישן, יש פה את פודי, עושה משימה קצרה. אין, ודאי, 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 שיבולת. מה זה ודאי? הוא הרג אותי. יפה, יפה. מה זה היה עכשיו? יפה מאוד, יפה. מה זה היה עכשיו? למה... חברים, אני קראתי לפגישה הזאת כי... אנה, יש לי שאלה אלייך. רוצה לומר? רגע, למה קווין דיבר? רגע, אנה, רוצח אומר מה? רוצח אומר מה? זיגי אמר מה, אני מצביע לזיגי. מה? מה? רוצח אומר מה, אמרת מה? אני מצביע שיבולת גם כי... ברור שזה שיבולת! קווין אמר שהרגתי אותו! ברור שזה שיבולת! אם רק במציאות גופות היו יכולות להגיד מי הרג אותם. אם רק... כן, קווין, אני לא מבין. אלוהים ישמור, קווין. אתה לא היית על מיוט, אחי! קווין, מה אתה עושה? שמעו אותי! אחי, אתה אומר, ברור שזה היה שיבולת, הרי הוא הרג אותי! מה אני אמור לעשות נגד זה? טוב שהוא לא אמר לי, בגלל שזה כבר סתם. לא לייב, כן לייב, יאללה, מספיק מה שאתה תהיה. קדימה, מיוטים וצחקו. זה כאילו, אני אעשה דאונלוד. זה כריזמטי, זיגי, יאללה. לא, זה לא מעניין. איך אני יודע מה המשימה שלי? אוקיי. צריכנו אותו בוויפנס. עכשיו אנחנו הולכים פה. ללייטס, יש פה את מיכאל. קייסר פה. מישהו לא באמת שישים מיוט. בוא נחכה פה עם כולם, כאילו אנחנו מחכים לראות מה קורה עם אנה. אוקיי, אנה פה. סבב. מצוין, מה הוא איתי? מה קרה? אוקיי, תקשיבו. זה היה בוויפון איפה שהקורסה. אוקיי, מי היה לידך?
אף אחד לא היה לידי. הייתי בסטורג' למעלה, מיכאל עשה את המשימה של הדלק, אפילו יכול להגיד, עליתי למעלה. נכון, נכון, גם אני ראיתי את גבי. בדיוק, עליתי למעלה וזה היה שם. אני חושב שדבר ראשון זה לא נונסטופ, הוא יוכל לקלוא אותי כמו איזה קופיף באלקטריק ולהרוג אותי ישר. אחרי זה אין דה גיים, קיסר, שיבולת הגיעו לשם, אנה הגיעה לשם גם, מיכאל איפה היית וקווין איפה היית? אני עשיתי את המשימה של הדלק. אני עשיתי את המשימה של הדלק, עשיתי את ההתחלה, מילאתי את הטנק הגדול, אחרי זה הלכתי לעשות את השני, ראיתי את גבי על הדרך. אני ראיתי את מיכאל. אני גם ראיתי את מיכאל. ראיתי את מיכאל בסטורג'. את קווין לא ראיתי. אני עשיתי, אם אתם רוצים, אני עשיתי את המשימה שצריך לייצב את החללית הזאת, גם למעלה וגם למטה, הלכתי לריאקטור, גם היה לי את המשימה של 1, 2, 3, 4, 5, 6 הזה, ואז הלכתי לוויפון, היה לי שם משימה ומצאתי שם. אתה לא ראה את קווין בסיבוב הזה. יאללה, מעולה, זה קווין. הייתי לבד למטה. יאללה, זה קווין. חכו, חכו, לא, לא, חכו. לא, חברים, חכו, חכו, אנחנו 9 אנשים, אפשר לחכות. אני מסכים, אני מסכים. אתם צודקים, אפשר לחכות, זה קווין. אני, קווין, מיכאל תהיה בגלל שהייתי שקט כל הסיבוב הזה. וזה לא אני. קווין. רגע, די. אתם מפחדים להצביע. לא, לא, הייתי עם זיגי, הייתי עם זיגי. אתם מפחדים להצביע, נקודה. קייסר זה קייסר. אתם לא מצביעים. מצביעים. לא רואה את קווין. יכול להיות לסלפי. לא רואה את קווין ואתם לא מצביעים. תקשיב, קווין גם היה על האחרי. עכשיו, מה שיפה זה שאם אנחנו נהרוג את זיגי, אז יחשבו שזה קווין. שזה מצוין. זה טוב לנו, אנחנו צריכים את זה. שזה מצוין. בוא נלך. בוא נלך פה, יש לי את החוטים האחרון, החוטים האחרון זה לכאורה פה כאילו. כן. וסיימנו את זה, סבבה. עכשיו בואו נעשה ככה. יש פה את זיגי, זיגי איתי. כן, אינדה גיים נרצח. וואו, מצאתי את הגופה ליד הקומיוניקיישן, עשיתי משימה ב-O2, ניקיתי אלים, והאמת שאפילו לא ראיתי את הגופה, כאילו עברתי בחושך ופשוט ראיתי ריפורט. אוקיי, איפה זה היה? לא ראיתי גם אף אחד שם. איפה זה היה? זה היה ליד הקומיוניקיישן. סבבה, קייסר היה שם בנביגיישן, קייסר לאיפה הלכת? אני הייתי איתך בהתחלה, ואז ירדתי למטה ללייטס, כי הייתה הקריאה של הלייטס, ירדתי לכיוון של הלייטס, ואז כבר הייתה הקריאה. אוקיי, אני חושד בך, כל השאר לא מעניינים אותי. אני וגבי, אני וגבי היינו... תמשיך. אני הלכתי לדבר, שנייה. רגע. ראיתי את נונסטופ, סבבה, ראיתי את נונסטופ עושה באמת את המשימה של הוויפונס, לא בטוח אם הוא עשה או כן עשה, לא משנה, הוא יכל להרוג אותי בסיבוב הקודם. ירדתי למטה, ראיתי אותך בנביגיישן, ירדתי עוד טיפה למטה, הלכתי לסטורג', עליתי למעלה לקפיטריה, אוקיי, כי הלייטס לא עניינו אותי אפילו, כי מישהו רוצה שיעשה את זה. ראיתי את אינדגיים הולך לכיוון השילדס, ורוב הסיכויים שזה אתה, נקודה קום. כפרה, אני הייתי איתך עכשיו איפה שהקברנית, עשיתי את הזיגזג הזה של החללית, כיוונתי את החללית בדיוק את האמצע, את הפלוס המשתרגלל הזה, ואז היה את הלייטס, באתי לשם, מה אתה מדבר? על מה אתה מדבר? מי היה שם חוץ ממך? ראית את אינדה? לא ראיתי את אינדה. אבל הוא היה בכיוון השילדס. הוא לא היה לידי, מה זה כיוון הפי? אז הוא היה לפניי. אבל יש שם מסרון מאוד מאוד קטן. גבר, בוא אחריי, בוא תראה. חברים, יש ונטה, יש ונטה שם למעלה בקומיוניקיישן. תשמעו, אם אתם רוצים לשמוע משהו, אני אגיד לכם מה, תקשיבו רגע. אני הייתי בחדר לבד וקווי נכנס אחריי, הוא הסתובב סביבי איזה 17 פעמים, הוא יכל להרוג אותי והוא לא הרג, אז קווי קצת ירד לי מהכוונת, אבל מצד שני גם יכול להיות הוא לא ידע איך לעשות את זה. אולי היה לו קול. גם יכול להיות, אבל קווי הסתובב סביבי, יכול להיות שהוא ניסה לה... בדיוק, וואלה, גם קווי, והסיבור הקודם כאילו חשדנו פה, כי הוא אף לא ראה. זה נכון. תשמע, אז אני אומר, בואו נוריד את קווי. אני אומר סקיפ. בואו נוריד את קווין. די עם הסקיפ הזה, אבל חבר'ה, די. באמת עם הסקיפ הזה, חייבים לדעת. מה זה, ואתם מציינים? לא, רגע, דיברתם על זה איזה שנייה לפני הסוף. אוקיי, יש פה את מיכאל, יש פה את קווין, יש פה את זיגי. פה זה נעול. אנחנו רוצים להרוג את זיגי, זה האופטימלי. אופטימלי זה זיגי, גם מיכאל זה בסדר. בוא נעשה כאילו אנחנו עכשיו הולכים ל... אורות, קייסר עבר פה, קייסר לא עשה כלום, קייסר גם לא ראה אותנו.
יכול להיות שזה גירה אותם. אוקיי, אני, תנו לי לדבר. זה היה במצלמות, הדלת שם הייתה סגורה, אנה הייתה לידי, ראתה אותי שחיכיתי שזה ייפתח, ושם הייתה זוכה למצלמות. רגע, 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 רגע. אבל אנה, רגע, אנה, רגע, הייתה לידי איפה שעשיתי שם את המשימה. אני גם הייתי ליד אנה ומיכאל וקווין, היה לידינו, אחי. תקשיבו, אני אגיד לכם משהו, אני אגיד לכם משהו שיכול להחשיד ויכול להגיד איפה זה. איפה הגופה נמצאה? נכון. גבי, נונסטופ, נונסטופ, תקשיב. הגופה הייתה בסקיוריטי ויש ונט למדביי, נכון? נכון, וראינו את שיבולת יוצא מהמדביי. מה? עשיתי את המשימה במדביי, עשיתי את הסקן. לא, גם שיבולת, תקשיבו, אני לא יודע אם ראיתם אותו או לא, אם זה הוא, אבל אני הייתי בחדר עם שיבולת לבד והוא לא עשה לי כלום. נכון, אני עשיתי עכשיו את המשימה של הסקן פשוט. לא, לא קולדאון, מה הקשר? אני חייב להגיד משהו אחר, תקשיבו, הסגירת דלתות פה, מי שמת, סבבה, סוגר דלתות מעולה. אני חושב, יש פה עין חזקה, שיבולת, כי שיבולת... כי שיבולת יודע לשחק ולעבור בבנט. אני חושב שחייב להעיף פה משהו. איפה את שיבולת? הוא עבר בבנט. למה? איך עברתי בבנט? אני עשיתי עכשיו משימה במד. הגופה הייתה בקאמרה אז והיית במד בהכריז. סבבה, אז תעיפו אותי ותעיפו גם את קיסר אחר כך. אני חושב שזה קיסר. גם לא נשאר, זה לא אני. סבבה, אז תעיפו אותי ואני חושב שזה קיסר. סבבה, זה אתה? זהו, נלקחנו. יאללה, חג שמח. מה? אתה מצחיק. יש עוד אחד אולי. יכול להיות שכן, יכול להיות שכן. מיוט, מיוט, מיוט. אוקיי, אנחנו מחפשים כרגע. כמה שאפשר לעזור לאנה. Oxygen depleting זה טוב. זה ה-O2. אנה עשתה את זה, היא יודעת מה היא עושה. איכשהו היא כל הזמן יוצאת עם פוסטר. קיצר יעשה את זה, והאם מישהו יעשה את הלמעלה? כי אף אחד לא עושה את הלמעלה, שזה מצחיק. כרגע אין אף אחד שהולך לעשות את הלמעלה. הולי שיט, אנחנו הולכים לנצח פשוט, נטו כי אף אחד לא עושה את הלמעלה. 6, 5, 4, 3, 2. לא. אני בשוק, אני בשוק מכם, אני בשוק, אנה יפה מאוד. אתם לא מבינים באוקסיג'ן איזה מסיבת רוחות הייתה, כל הרוחות רפאים הלכו לראות שאף אחד לא מגיע לשם. ושכול... תתבייש לך, הייתי באסטרואיד האחרון. בהתחלה אמרו לי מה זה השם, החזרתי להם שאני לא השם. תראו חברים כי השם מותג ואני פה יושב מאושר עד הקק. בום, והשגתי את הבטל רויאל כבר והלובי אומר לך קל. תקשיב לי פה טוב כי זה המצב, פתחתם תיבה והלוט פה נגנב. בסופו של דבר את הפוד פייד לוקח, עגבניה או המבורגר, שיבולת מנצח.